אנחנו פותרים עכשיו שאלת מתכונת בטריגונומטריה, 5 יחידות, ללא מעגל. השאלה הולכת ככה, במשולש ישר זווית, ABC, התיכונים BE ו-CD, אז אנחנו יודעים ש-BE ו-CD נחתכים בנקודה A, F, בנקודה F. כלומר, אנחנו יודעים שהם תיכונים. כלומר, זה שווה לזה וזה שווה לזה. נתון, אורך היתר, AC זה 12. אז אם הוא 12, אז בגלל שזה תיכון, אז זה 6 וזה 6. נסמן זווית BAC, BAC אלפא. הוכח ש-CD שווה ל-6 כפול שורש 1 ועוד 3 סינוס בריבוע אלפא. אוקיי, זה טוב שאומרים לנו דבר כזה. במקום להגיד לנו בתי את CD בעזרת אלפא, ולפעמים מקבלים ביטויים שאין לנו ביטחון בהם, אם זה נכון או לא נכון. אבל בואו קצת נראה את השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות, עוד לפני שאנחנו ניגשים לתשובה. אז B הוא תיכון, ואנחנו במשולש ישר זווית, תיכון ליתר שווה למחצית היתר. זה היתר, שהוא 12, וזה התיכון ליתר, אז הוא שווה 6. אז B שווה 6. אבל בנוסף לזה אני יודע ש-F, היא נקודת מפגש תיכונים, כי CD הוא תיכון וגם BE תיכון. בנקודת מפגש תיכונים מחלקת תיכון ביחס של 1 ל-2. אז אם זה BE זה 6, אז זה אמור להתחלק 2 ו-4, יחס של 1 ל-2. מי שלא שולף את זה ככה בעל פה, 6 לחלק זה 2 ו-4, צריך לזכור, מה זה יחס 1 ל-2? זה X, אז זה 2X, נכון? זה יחס של 1 ל-2. אם אני אחבר X ועוד 2X, אני אמור לקבל את כל האורך הזה, שזה 6. אז 3x שווה 6, x שווה 2. אז אני יודע שזה 2 וזה 4. בסדר? לא מצופה שישר מסתכלים 6 ולומר 2, 4. תעשו את זה בדרך טכנית או בכל דרך, רק תעשו את זה מדויק. מה עוד? מה עוד? תראו, אתם הרבה שוכחים את העניין של סינוס קוסינוס טנגנס במשולש ישר זווית, כי התרגלתם למשפט הסינוסים, אבל צריך לזכור את זה, זה פשוט. יש לנו פה משולש ישר זווית, יש לי זווית, יש לי פה יתר, שהוא 12, אני יכול לבטא את AB ואת BC. בואו נתחיל מ-BC. סינוס אלפא שווה לניצב מול, שווה ל-BC, חלקי היתר, מי זה היתר? כמה זה היתר? 12. אז BC שווה ל-12 כפול סינוס אלפא. 12 סינוס אלפא. אותו דבר עם קוסינוס. קוסינוס אלפא שווה למה? לניצב ליד, כלומר AB, חלקי היתר, שזה 12. ושוב, AB שווה 12 קוסינוס אלפא. אם AB זה 12 קוסינוס אלפא, אז זה חצי ממנו וזה חצי ממנו. כלומר, 6 קוסינוס אלפא. 6 קוסינוס אלפא. אם אני אחבר את זה ביחד, נקבל 12 קוסינוס אלפא. אז אתם רואים, עוד לפני שאני ניגש לשאלה בכלל, ולחפש מה היא, אני צריך למלא נתונים. טוב. עכשיו אני חוזר לשאלה ואני אומר, מה אנחנו רוצים? רוצים את CD, לבטא את CD, נכון? לאיזה משולש אני אסתכל? אני יכול להסתכל למשולש הזה, כי CD נמצא בו, ואני יכול להסתכל למשולש DAC. שגם שם זה נמצא. אני רואה במשולש DAC יש לי יותר נתונים, יש לי צלעות ויש לי זווית אלפא. אז בשלב הזה אנחנו אומרים זהות, שזה כנראה משפט הקוסינוסים, אבל תמיד תלכו, אתם באים למשולש, תמיד תלכו קודם כל משפט הסינוסים, אם לא הולך, תעברו למשפט הקוסינוסים. אז בואו נעשה, CD בריבוע, נשאיר קודם בריבוע. את השורש בסוף, אני תמיד מעדיף את השורש בסוף. שווה ל... אנחנו פה, נכון? 6 בריבוע, לא, רגע, רגע, CD שלא נבלבל. זה, 12 בריבוע, ועוד הצלע הזו בריבוע, שזה 6 קוסינוס אלפא, בריבוע, פחות 2 כפול הצלע הזו, כפול הצלע הזו, שזה 6 קוסינוס אלפא, כפול קוסינוס הזווית שבין שתי הצלעות. CD בריבוע שווה 144, ועוד, זה עולה בריבוע, זה עולה בריבוע, זה 36, קוסינוס בריבוע אלפא. מינוס 2 כפול 6 זה 12, כפול 12 זה מינוס 144, אבל מה? גם פה, קוסינוס כפול קוסינוס, קוסינוס בריבוע.
אוקיי, CD בריבוע, שווה. פה יש פה 144 הוא לבד, אבל יש פה קוסינוס בריבוע וקוסינוס בריבוע. אפשר לחבר ביניהם, 36 מינוס 144. זה מינוס 108 קוסינוס בריבוע אלפא. אנחנו כבר מתקרבים, יש לנו משהו פחות משהו בריבוע. רק שפה זה קוסינוס ושם זה סינוס בריבוע. מה מקשר בין סינוס בריבוע לקוסינוס בריבוע? יש לי סינוס בריבוע אלפא ועוד קוסינוס בריבוע אלפא, שווה 1. זו זהות בסיסית שצריך להכיר אותה. אם אני רוצה לבטא את קוסינוס בעזרת סינוס, אני אעביר את הסינוס לצד שני. קוסינוס בריבוע אלפא שווה 1 מינוס סינוס בריבוע אלפא. אוקיי? אז בואו נלך לפה, יש לנו CD בריבוע שווה 144 פחות 108, ובמקום זה, במקום קוסינוס, אני רושם את זה. 1 מינוס סינוס בריבוע אלפא. יאללה, פתיחת סוגריים ונראה מה אפשר לחבר. 144 מינוס, זה 108, מינוס 108, לא מינוס. זה כפול זה מינוס, מינוס כפול מינוס זה פלוס. 108 סינוס בריבוע אלפא. אני כבר שמח כי יש לי סינוס. אפשר לחסר פה 144 מינוס 108. CD בריבוע שווה 36 ועוד 108 סינוס בריבוע אלפא. טוב, אני כבר מכניס את השורש בשלב הזה, אז זה CD. זה כבר CD. נראה נחמד, רק שפה יש להם 1 ו-3. ומחוץ לשורש יש 6. מחוץ לשורש יש 6. כלומר, מישהו הוציא שורש ממספר וקיבל 6. בואו נראו, אז מה אני עושה? זה רומז לי שכנראה 36 הוא גורם שותף לזה ולזה. מה עשיתי פה רגע? לא, זה תת מודע. כן, 36. אז אני הוציא 36 גורם שותף, במקום זה זה 1 ועוד. כמה זה 108 לחלק ל-36? זה 3 סינוס בריבוע אלפא. סגור סוגריים. כשיש לנו דבר כזה שורש A כפול B, משהו כפול משהו, אפשר להוציא שורש מ-A, שורש מ-B. אז בעצם מפה אפשר להוציא CD שווה, נוציא שורש מ-36 זה 6, ושורש מהביטוי הזה אין לי מה להוציא, אלא להשאיר אותו ככה, בריבוע. אז הראיתי ש-CD שווה לביטוי הזה. נכון? בואו נמשיך. הוכח נתון ששטח המשולש ABC הוא 18. שטח המשולש ABC הוא 18. חשב את אלפא, 18 סנטימטר רבוע, חשב את אלפא. טוב, ברגע שאנחנו שומעים בטריגונומטריה שטח משולש, זה צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. אבל פה זה משולש ישר זווית. שמעתי שטח, אני אבטא את השטח. שטח של משולש ישר זווית זה ניצב כפול ניצב חלקי 2. אז כמה הניצב הזה? 12 קוסינוס אלפא. כפול הניצב השני זה 12 סינוס אלפא. ניצב כפול ניצב חלקי 2. זה ייתן לי את השטח שזה 18. בואו נצמצם פה מספרים, אני יודע. זה וזה מצטמצם. נהיה 6. 6 כפול 12, 72. קוסינוס אלפא, סינוס אלפא. שווה 18. אני יודע, נחלק ב-72, אני רק ארשום רגע את זה בסדר הפוך. כן, במקום קוסינוס, סינוס, רשמתי סינוס כפול קוסינוס, תכף נבין למה. אני ארשום 18 חלקי 72. זה רבע, יפה, 0.25. אבל הבעיה שיש לי סינוס וקוסינוס מעורבבים. אז הנה, זה כבר זהות נוספת, אני חושב, שנחשפנו אליה היום. אני מכיר את הזהות הזו, סינוס שני אלפא, היא מתפרקת לשני סינוס אלפא, קוסינוס אלפא. אז לא פעם אנחנו משתמשים בזהות שהיא סינוס שני אלפא, ומפרקים אותה לפי שני סינוס אלפא, קוסינוס אלפא. אבל לפעמים אני צריך לבוא מפה או לפה. במקום שיהיה לי ערבוב של סינוס וקוסינוס, שאני אקבל רק בסינוס. הנה, יש לי פה סינוס, יש לי קוסינוס, רק אין פה 2. טוב, אין פה 2, זה לא בעיה.
כופלים את המשוואה בשתיים. שני סינוס אלפא, קוסינוס אלפא, שווה כמה זה רבע. כפול שתיים זה חצי. זה סינוס שתי אלפא. שווה חצי. נעשה במחשבון שיפט סינוס, קיבלנו שני אלפא, שווה 30 מעלות, לעבוד במעלות, לא לשכוח. ולכן אלפא שווה 15, אם אני אחלק בשתיים. אבל תיזהרו, זה יחכה לנו בפינה, את מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו. תמיד שאנחנו עושים שיפט סינוס, אז התשובה היא מה שהמחשבון מראה. ו-180 פחות מה שהמחשבון מראה. 180 פחות 30. 180 פחות 30, כן, 150. תזכרו, בסינוס, סינוס אלפא, אלפא ו-180 מינוס אלפא. אלה התשובות. ואם אני חלק, אני אקבל 75. ניגש לשאלה, ורואה האם בשאלה, בניסוח של השאלה, אומרים לי משהו. הנה. אלפא, ציינו לי, אלפא קטנה מ-30. ולכן אני מבחר את אלפא שווה 15. בסדר? להקפיד על זה. כי אחד לכמה זמן אנחנו רגילים לעבוד עם שולשים חדי זווית, עם זווית חדה, ואז אנחנו מתרגלים לענות את התשובה הזו כל הזמן. ואז מופיע לנו משולש כזווית, והתשובה צריכה להיות זו, נניח אם זה רק אלפא, אז אלפא שווה 50, ואנחנו שוכחים את זה, ואז יש סתירה בנתונים, משהו לא מסתדר. אז לא לשכוח את זה. אנחנו בסעיף ג', חשבו את הקטע DF. DF, מי זה DF? בואו נראה. חשבו את הקטע DF, זה זה. טוב, אני יודע ש-CD הוא גם תיכון, נכון? וגם הוא מתחלק ביחס של 1 ל-2. אם הייתי יודע את כל DC, או CD, אז הייתי יכול לעשות את החלוקה הזו. CD, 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 זה CD. ביטאנו אותה. ואלפא כבר ידועה לנו. אז פשוט הולכים ומוצאים את CD. CD שווה 6 כפול 1 ועוד 3 סינוס בריבוע 15. אז אני אעשה במחשבון, רק להתוודא שהוא במעלות. סינוס 15 בריבוע כפול 3 ועוד 1 שורש של זה כפול 6. 6, 50, 6, 5, 7, 6. זה כל זה. אבל אנחנו רוצים רק את DF, אותו סימנו ב-X. זה X, זה 2X. אז אנחנו יודעים ש-X ועוד 2X, כלומר 3X, שווה לכל הקטע, ל-CD שמצאנו. נחלק ב-3, 2.19 סנטימטר. זה הקטע הזה, DF, אותו סימנו ב-X ואותו ביקשו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו כבר ניפגש בסרטון הבא. אז עד אז, שלום ולהתראות.